ג'אנגל. היי לכולם, היום חזרתי לכם עם מדריך חדש של איילנר ואודם אדום. האודם המשגע הזה של מק מהסדרה של ויווה גלם. אני אפרט לכם הכל במהלך הסרטון. אז שוב, אני לא אוהבת לחפור לכם יותר מדי, אני יודעת שאתם גם מריצות את רוב הקטעים האלה, אז פשוט אני אתן לכם לצפות בסרטון וליהנות. אל תשכחו לעשות סאבסקרייב, אל תשכחו לעשות לייק, וגם לרשום לי תגובות למטה. אני נורא אשמח לדעת מה אתן חושבות, אם יש מה לשפר, אם יש דברים שתרצו לראות, וסתם גם אם תרצו לפרגן, אז נתראה בסרטון הבא. ביי! לבסיס אני מתחילה עם הפיינט פוט של מק בגוון פיינטרלי ומניחה אותו על כל האפף. עכשיו עם הפלטה החדשה של ג'ייד אני לוקחת את הצבע החום אדמה הזה עם הבלנדינג שדו של לנקום מברשת טשטושים ופשוט מתחילה לטשטש קצת מעל השקע כמו שאתן רואות כזה כמו בתנועת וישר וגם כמובן ששמתי דבק סלוטאפ כדי לתת צורה חדה יותר. עכשיו אני משתמשת בסיגמה E25, זה הבלנדינג בראש, ואני שם בשקע גם את אותו צבע חום ששמתי בהתחלה, כדי לתת קצת יותר עומק. אז אני ממשיכה לטשטש ולתפוח את הצללית על האפף עם המברשת של סיגמה ועכשיו גם עם המברשת טשטושים של לנקום, ככה מטשטשת יותר בגדול. לוקחת גוון בהיר מהפלטה של ג'ייד ולוקחת את המברשת הנחת צלליות של קרליין. פשוט מתחילה לתפוח את זה על האף. אל תחששו לשים את זה על הדבק סלוטאפ, זה כל הקטע, זה בסוף אנחנו מוציאות אותו וזה באמת נותן זווית חדה. זה באמת מקל על כל מי שלא מצליחה לעשות זווית חדה בלי הסלוטאפ ואני ממש ממליצה על זה. עכשיו אני לוקחת גוון חום יותר כהה עם המברשת של סיגמה ושמה בשקע כדי ליצור ממש הרבה יותר עומק כדי שהמראה יראה יותר סמוקי. עכשיו אני לוקחת את הצלית הכחולה הקיאה הזאת מהפלטה של ג'ייד ומניחה אותה במברשת של קרן עין בוויה החיצונית של העין, גם מניחה אותה בתפיחות בצורה של וי, ממש ממש לא על כל האפף, רק כדי לתת מין כמו אייליינר מושן, רק בלי אייליינר עדיין. גם נותן סמוקי נורא מראה מאושן, יפה וממש מחודד אחרי שנוריד את הסלוטאפ. עכשיו אני ממשיכה לטשטש עם המברשת של לנקום את הגוון הכהה יותר כדי ליצור מעבר יותר חלק וגם עם המברשת של סיגמה עם גוון טיפה חום הראשון אני ממש מטשטשת כדי שלא יהיה מעבר חד מדי. ממשיכה לטשטש. עכשיו אני לוקחת את המברשת הזוויתית של מק לאייליינר, מברשת מעולה במספר 263. לאיילנר אני משתמשת באיילנר ג'ל של לנקום, זה האינק ארט ליינר 01, זה האיילנר ג'ל. אני מתחילה לעשות את הכנף, נורא עוזר לי הסלוטאפ, אני לא יכולה לחרוג מהגבולות, אחרי שעשיתי את הכנף אני מורידה את הסלוטאפ, אין לי צורך בו יותר. ואז אני מתחילה במשיכות קטנות, ממש קצת מעל קו הריסים, לחבר את הקווים האלה הקטנים לכנף. ורק אחרי זה אני מתחילה למלות את הבפנים באייליינר, אני ממש יוצרת מין תבנית כזאת, זה הרבה יותר קל לי, ואז אני ממשיכה למלות וגם להמשיך לתוך, לכיוון האזור הפנימי של העין, עד שיוצא לי אייליינר מושלם. להערה על עצם הגבה אני משתמשת בגוון פנינתי מהפלטה של ג'ייד, מניחה עם מברשת של מדינה מילאנו מספר 21 ופשוט תופחת את זה על עצם הגבה.
ולמייקאפ אני שמה את הסמאשבוקס ליקוויד הילו HD פאונדיישן עם SPF 15 והוא אויל פרי. האור שלי הוא יבש מאוד בחורף, והאויל פרי שהוא בלי שמן בעצם דווקא ממש ממש טוב, הוא לא ייבש לי עוד יותר את האור. אני תופחת את הכל עם מברשת של ריל טקניק, וזה נקרא טיצ'יק בראש. ולאחר מכן אני שמה קונסילר מתחת לעיניים כדי להסתיר קצת את הכהויות, עם הדיור סקין סטאר קונסילר בגוון 003 סנד. דרך אגב, את המייקאפ אפשר להשיג ברשת אפריל, את הדיור סקין סטאר אפשר להשיג לגמרי גם באפריל וגם בסופר פארם, גם במשביר. עכשיו אתם תראו אותי עושה גם הערות עם המייבלין ניו יורק פיט ממספר 20. זה דווקא קונסילר להערות שאין אותו בארץ, אני קניתי את שלי בחול, אבל אפשר להזמין אותו מאתרים שמוכרים מוצרי איפור. הוא ממש ממש טוב להערות, יש לו כיסוי מאוד גבוה והגוון שלו הוא ממש ממש יפה. אז כמו שאתן רואות, הנחתי את ההערות מתחת לעיניים על גשר האף, על הסנטר, קצת על קשת קופידון ובצורה של עץ על המצח, ומטשטשת את הכל עם הביוטי בלנדר, זאת ספוגית לחה שעוזרת לטשטש את הכל. אפשר להזמין אותה גם מאתר בנות בנות, אני חושבת שהיא עולה בסביבות המאה שקלים, אבל אין אותה בארץ בחנויות המתמחות באיפור. אפשר רק להזמין או מחול או מהאתר שלהן אם אני לא טועה. אם אתן מוצאות בעוד מקום תקפצו עליה, היא ממש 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 מעולה, היא עושה מין גימור כזה כמו של פוטושופ. ולהצללות רטובות אני משתמשת במין קונסילר כהה של בובי בראון, הוא נקרא מספר 9, הצ'סנאט, ואני מניחה אותו על עצמות הלך היים, מתחת לשפתיים התחתונות כדי להגדיל אותם טיפה, על האף כדי לעצר אותו, וגם על השפיץ של האף מתחתיו, ואני גם מניחה בצדדים של המצח, ואני מטשטשת את הכל גם עם המברשת טיצ'יק פרש של ריל טקניק, וגם עם הביוטי בלנדר. את ההצללות באף הרטובות אני מטשטשת עם מברשת זוויתית שהיא דו פייבר, כלומר שהיא סינתטית, של ריל טקניק. אני מצטערת, לא רשום לי השם עליה, הוא נמחק לי או משהו כזה, אבל כל מברשת זוויתית שהיא דו פייבר תהיה מעולה. לקיבוע הערות מתחת לעיניים אני משתמשת בפלטת קונטור של סמאשבוקס, שגם אפשר להשיג ברשת אפריל, זה גוון ההיילייט, עם מברשת סטינג בראש של ריל טקניק. אז עם גוון הקונטור מהפלטה של סמאשבוקס אני מחדדת את ההצללות בעזרת הצללות יבשות עם מברשת מק 109. בתנועות סיבוביות וחדות קצת אני ממש מקבעת את ההצללות הרטובות, ולאחר מכן אני עוד יותר מחדדת עם מברשת זוויתית של מק מספר 163 עם אותו גוון הקונטור. אחרי זה אני משתמשת בגוון ברונס מאותה פלטה עם מברשת של ירין שחף מספר 8 כדי לחמם קצת את הפנים. כדי לקבע את שאר הפנים מהמייקאפ אני משתמשת במק טרנספרנט פאודר, זה פודרה שקופה, היא מתאימה בעיקרון לכולם, אין לה גוון והיא ממש ממש טובה ומקבעת את הפנים. אני קצת נוגעת בפנים כדי לדעת אם הן דביקות או לא, אם אני צריכה עוד פודר או לא, ובמקרה הזה לא הייתי צריכה עוד. לסומק אני משתמשת בסומק של אסנס סילקי טאץ' פלאש, ככה הוא נקרא, מספר 60, במרקם של משי, ואני מניחה אותו עם מברשת The Real Technique Do Fiber Face Brush. אני לוקחת את גוון ההיילייט מהפלטה של סמאשבוקס עם מברשת Setting Brush, שפשוט מחדדת עם גוון בהיר את ההצללות שלי, כדי שזה יראה יותר חד והרבה יותר קונטורי, וגם מחדדת את ההצללות באף עם גוון הקונטור, עם מברשת אותה אחת שעשיתי את ההצללות הרטובות, עם מברשת של Makeup For You, The Point Brush. אני לוקחת קצת גוון שחור מהפלטה של Maleficent, של MAC. זו פלטה של מהדורה מוגבלת, אבל כל צלית שחורה תתאים למראה הזה. ואני פשוט שמה מתחת לאף התחתון, כדי להפוך את זה לקצת יותר סמוקי, יותר מאושן וליותר דרמטי.
ולריסים אני משתמשת במסקרה של Maybelline New York, The Colossal Volume Express בגוון בלק. אני לא מניחה ריסים מלאכותיים, כי למקום שאני הולכת אני גם לא צריכה, וגם הריסים שלי נורא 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 ארוכים, ככה שהם כבר נותנים לי מראה דרמטי. ריסים מלאכותיים אני נוטה לשים בדרך כלל רק באירועים, אבל אני מניחה שבסרטונים הבאים אני אחרוג לכלל. ואני גם מנקה קצת עוד מעט עם צמר גפן את השאריות שנמרחו לי מהמסקרה, וכרגע גם ראיתם אותי מפרידה קצת את הריסים שנמדקו בעזרת מסרק ריסים של ירין שחף. לגבות אני מסרקת אותם כלפי מטה ולוקחת את הפוינט בראש של Makeup For You ומתחילה למלות את הגבות עם גוון קונקרט מהפלטה של Maleficent, שהוא גם קיים כבודד אצל מק כמובן, ופשוט מתחילה למלות את הגבות עד שהם ככה לרצוני כרצוני, ועד שאני רואה שהן באמת מושלמות ואין בהן חורים ואני מוכנה ככה לצאת מהבית. ולשימר אני משתמשת בשימר של אופרה, הוא נקרא You Do You, הוא מהמם, הוא פיגמנטי ברמות, אני גם מניחה אותו עם המברשת של Real Technique, The Setting Brush, והוא באמת מאלף. אני שמה אותו על עצמות על החיים, קצת על גשר האף וקצת על קשת קופידון, והנה אתם פשוט יכולות לראות כמה שהוא מהמם ופיגמנטי ומבריק וכל מה ששימר צריך להיות. עכשיו את השפתיים אני תוחמת עם עיפרון שפתיים של איל מקיאז', זה הליפ ליינר Hot Red. הוא נורא נורא עמיד, הוא יבש והגוון שלו באמת אדום. אני ממש תוחמת את כל השפתיים בהכי מדויק שאני יכולה, וקצת קצת קצת ממלא אותם, ממש ממש טיפה לא לגמרי, ולאחר מכן אני מניחה עוד מהסדרה של Viva Glam של מק, האמת שלא רשום עליו כל כך שם, פשוט רשום מאט ויבה גלם AC3. אז זה אחת מהסדרות האחרונות, אני לא חושבת שהאחרונה, אלא אחת שלפניה, לא של מיילי סיירוס, של אחת שלפניה, שאני ממש לא זוכרת מי הפרזנטורית שלהם הייתה, אבל יכול להיות שעוד יש את זה במק, אז תשאלו. גוון מהמם, הוא מאט, הוא עמיד, אני הלכתי איתו באותו יום לבית קפה, שתיתי, אכלתי, דיברתי, והוא לא זז, הוא באמת לא זז, הוא ממש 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 טוב, אני ממש ממש ממליצה עליו. אז סיימתי את הסרטון הזה של אודם אדום ואיילנר, אני מקווה שנהניתם כי אני מאוד מקווה שלמדתם ותאמצו את הלוק הזה, ואנחנו פשוט נתראה בסרטון הבא.